חיוך, לחיוך יש כוח גדול. חיוך מפשיר את הקרח. חיוך מפלס דרך. חיוך מגשר על הרבה פערים. חיוך גורם לקרבה. חיוך גורם לאושר. חיוך גורם לשמחה. החיוך הוא גם בריא. ותדעו לכם שחיוך הוא גם מציל חיים. עד כדי כך הדברים מגיעים שחז"ל אומרים שגדול המלבין שיניים לחברו יותר מהמשקה וחלב. אדם שהולך במדבר הסהרה, או בחולות של דובאי, והוא צמא מאוד, צמא מאוד, ולא מוצא מקור של מים, זה נוזל כלשהו להשקות, להרוות את סימונו. והנה מגיע בן אדם, מביא לו קוקה קולה קר, מביא לו חלב קר. כמה הכרת הטוב הוא מרגיש כלפיו, איזה בן אדם. ככל שהייתי זקוק למים, כך אני מעריך את ההטבה שהוא עשה איתי. אומרים רבותינו, כשאדם מחייך לחברו, מלבין שיניים, זה יותר חשוב מי אם ייתן לו חלב ביום שרב, אם ייתן לו משקה קר ביום קיצי חם ביותר, ביום קיצי לוהט. למה זה כך? כיוון שאנחנו יודעים שכשאדם מחייך לשני, כשאדם מסמפת את השני, אז עצם העובדה הזו כבר גורמת לשני להרגיש אהוב, להרגיש מישהו מעוניין בי, מישהו מאמין בי, אני מעניין את מישהו. אני לא סתם בודד, אני לא סתם בן אדם שאין איתו אף אחד, אני לא סתם אדם ארטילאי, אלא אני חביב על מישהו, הנה הוא מחייך לי, הנה הוא מסמפת אותי. דעו לכם, בדור שלנו כולם יודעים שהפסיכולוגים ידיהם מלאות עבודה. לצערנו, תקופת הקורונה גם הביאה המון בדידות לאנשים שגם כך הם בודדים. אל לנו לוותר על המתנה הזו האלוקית, להאיר פנים לשני, לחייך אליו, להתעניין בשלומו. לא אחת, גם במקרים קיצוניים של מחלוקת, של כעסים, אם אתה משתדל לחייך, להסביר את עצמך בחיוך, אתה יכול עם זה ממש ליישר כל עקוב, אתה יכול עם זה להרגיע את הרוחות. כשאתה בנחת ובנעימות, משתדל להיות בסדר, למרות שתוקפים אותך, שצועקים עליך, מאשימים אותך, ואתה בחיוך עדין מסביר את עצמך. ועל אחת כמה וכמה כשאתה פוגש בן אדם, שכן בחדר המדרגות, בעל המכולת, הנהג באוטובוס, אם אתה מחייך לו, אתה יכול לתאר לעצמך כמה טוב אתה עושה, אין לך מושג. האיש הזה אולי קם על רגל שמאל, מוקדם בבוקר, אשתו העירה לו איזושהי הערה, בני ביתו, בלגן, אקשן, והוא עולה לאוטובוס, והוא נוהג, וכולם מעירים לו הערות, ולמה איחרת, ופקקים, ועצבים, והבוס מתקשר. ברגע שאתה מחייך לו חיוך אחד, עשית לו טוב על הלב. אמרת לו בוקר טוב לבבי, שימחת אותו. כמה זה חשוב שאדם מלבין שיניים לחברו. ואני רוצה לומר שהדברים מגיעים אפילו עד כדי הצלת נפשות. באמת, לא מעט אנשים לצערנו, ויש בדור שלנו לא מעט כאלה, שמרגישים את עצמם מיותרים בעולם הזה. למי? מה אני? מי אני? למי אני תורם? למי אני חשוב בכלל? ברגע שאתה מחייך לו, מאיר לו פנים. אתה נותן לו פתאום טעם לחיות. ולא סתם, לא סתם המעלה של מי שמלבין שיניים לחברו, זה יותר ממי שמשקה, שנותן לאדם, צמא מאוד, נותן לו נוזלי, מחיה אותו. כי זה בדיוק אותו דבר, בדיוק אותה הפעולה. אספר שבמוסד מסוים למדו תלמידים רבים, ותלמיד אחד הרגיש את עצמו סרח העודף, אף אחד לא מתייחס אליו, אין, הוא קולו לא היה נשמע, הוא היה מופנם גם מטבעו. ויום אחד הוא החליט שגמרנו, הוא יוצא החוצה, יוצא לרחוב על כל המשתמע. נמאס לו כבר להיות במקום שלא מתייחסים אליו, שלא סופרים אותו. הוא יצא ככה בטריקת דלת, אבל שנייה לפני הוא נזכר שהוא שכח את המעיל שלו, אז הוא חזר. לקח את המעיל, שם אותו כך ברישול על הכתפיים, ועבר שם תלמיד, חבר, בחור, מהמוסד הזה גם כן. והוא רואה אותו ככה יוצא בריצה, הוא אומר לו, רגע, רק שנייה, שנייה, רק רגע. אחי, רק רגע. סידר לו את החליפה. אישר לו אותה, סידר לו את המעיל, שיעמוד עליו כמו שצריך, כיאה וכיאות. הפעולה הקטנה הזו, אחים יקרים, הפעולה הפשוטה הזו, גרמה לבן אדם שברח לעשות חושבים. הוא אמר לעצמו, מה, אני חשוב למישהו? אכפת לו איך אני נראה? רגע, אז בעצם למה אני יוצא לחוץ? מה, אני מחפש ברחוב? אולי ניתן צ'אנס, והוא חזר, והיה תלמיד מוצלח. וכל זה מה? בזכות פעולה פשוטה של לסדר את המעיל, להטיב אותו על
גופו של זה שברח מהמוסד. תראו מה הכוח של תשומת לב, של הערת פנים, של חיוך, של מילה טובה. עלינו לדעת שזה לא רק זכותנו, אלא גם חובתנו הגדולה, לשים לב לעובדה שיש סביבנו אנשים, להתייחס אליהם. כמה קידוש השם זה? אם אתה בתור שומר תורה ומצוות, נותן יחס מכובד לכל בן אדם, איזה הוא מכובד? המכבד את הבריות.